שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של כאן מונים, כאן אריאל שנן. כאן אני רוצה לעשות פרק ב', החלק השני לפחות, למה שדיברנו בפרק הקודם. בעצם אנחנו מנסים לעשות איזושהי סקירה על האופן שבו מחפשים בני זוג, שזה באמת תחום בפני עצמה בסוציולוגיה. יש לא מעט ספרות וחומר כדי להבין איך זה מתרחש בציבור החילוני. כמובן שבציבור החרדי יש המון סקרנים שגם כן מדברים וכותבים על הדבר הזה. ניסינו לעשות איזושהי סקירה בין שני הקצוות כביכול, החילוני והחרדי, כיצד מחפשים זוגיות וכיצד מגיעים לידי חתונה. את הדברים שבעיקר מאוד שונים ביניהם. על רגל אחת, העולם החילוני ייתכן לא רואה בנישואים וזוגיות בתור האידיאל, בהידיעה בלשון מעטה, אבל נראה שחלק גדול מהציבור, אפילו הרוב, אפילו מעל 70-80%, הם בעד בניית משפחה, נישואים באופן משמעותית, והיא עושה את זה באופן שלה, בכל מיני אמצעים. והעולם החרדי לעומת זאת הוא רואה בנישואים כמובן בתור האידיאל, לכן בה"א הידיעה, ועושה את זה באופן מאוד מסגרתי ובאופן מאוד יעיל ומסודר, וברוך השם הדבר הזה מצליח, אבל כמובן שמתי שזה מצליח, מתי שזה לא מצליח זה לא מצליח. ועם זה אני רוצה להגיע לציבור הנקרא דתי-לאומי, שהציבור הזה, אני אחזור חזרה לעבודה החשובה מאוד של החוקר ארי אנגלברג, שוב סוציולוג ואנתרופולוג פה בארץ, שכתב וחקר רבות את הנושא, ולצורך העניין הוא המוביל העיקרי בעולם של הסוציולוגיה והאנתרופולוגיה בנושא הזה של הרווקות, ספציפית בציבור הדתי-לאומי ברמה המקצועית, הוא עושה את אותו סקירה בין פני הציבורים, וטוען, לדעתי בצדק, שהציבור הזה הנקרא דתי או ציוני-לאומי, דתי-לאומי, שהיא סוג של היברידה שבין שני הציבורים האלה שדיברנו עליהם, שזה החילוני והחרדי, ועקב כך נוצר איזושהי אפיון פרופיל שהיא ייחודית, נורא מעניינת. היא לוקחת את היתרונות של שני הקצוות הללו כביכול, אבל כמובן שאחד היא גם לוקחת חלק מהחסרונות, ועקב ההיברידה הזאת, שייתכן שהיברידה שהיא לא כזאת טבעית, נוצר מתחים ואתגרים שהם ייחודיים, ועל זה אנחנו נדבר היום. אז בואו נתייחס קודם כל למה הציבור הדתי שואבת קודם כל מהציבור החילוני. והנקודה הראשונה שנתייחס אליו כרגע זה המושג של התאהבות. אגב, בואו נשים לב שאני מתייחס לזה בתור התאהבות ולא אהבה, לא בגלל שיש משהו רע בהתאהבות, אבל צריך להבחין בין שני הדברים. ובעזרת השם מתכוון לעשות פודקאסט רק על הנושא הזה, אבל כמובן שכמו שאמרנו, שבציבור החילוני שרואים בהתאהבות הזאת את הרגש, את האמוציות הגדולות של הקשר בתור האידיאל, בעצם זה התמריץ, בעצם זה הסימן אולי, הסימן והסיבה שיש פה קשר מוצלח. אני אחזור על הדברים, זה גם הסימן וגם הסיבה, למה שיהיה פה קשר מוצלח. זאת אומרת שיש את החיבור, את הרגש, את הלהט, את ההתלהבות שבין שני הצדדים, ואכן הדבר הזה הוא נראה בתור אידיאל בציבור הדתי בהמון המון מובנים. ולכן בתוך הקשר, בתוך התקופה של ההיכרויות, אז נוצר ניסיון ליצור אינטימיות. האינטימיות, את הקשר במרכאות
שנוצר המון הדדיות והתחשבות, ואולי המין עולם הבא של הנישואים עצמם עכשיו צפוי להתרחש בתוך הקשר שטרום הנישואים, והדבר הזה מאוד מאוד נוחה. בנוסף לכך, אחד האפיונים שמגיע מתוך העולם החילוני, שגם על זה דיברנו, זה הממד האוטונומי, עצמאית, בבחירה שיש לה רווקה בנושא של היכרויות. הבחירה היא נובעת מתוך הבן אדם עצמו, אין אף אחד שעכשיו מתערב בתוך הדבר הזה, ובעצם הבן אדם הוא רוצה להיות עצמאי כדי להחליט עם מי הוא מתחתן, עם מי מתחתנת, והדבר הזה כמובן נוכח גם כן בציבור שלנו, במרפאות שאנחנו לא רוצים שאנשים אחרים יתערבו. הבחירה היא מונחת כמעט כל כולו בידי הבן אדם שעכשיו פנוי או פנויה, פחות מידי ההורים, פחות מידי המשפחה, פחות מידי אנשים אחרים. כמובן שיש השפעות, יש התייעצויות וזה נמצא אצל כולם, אבל האוטונומיה הזאת היא מאוד מאוד נוכחת. ויחד עם זאת, נציין שיש את הערך העליון של הגשמה עצמית, שבעיקר התייחסנו לזה לגבי הגיל של נישואים בציבור החילוני, שרק אחרי שמסיימים צבא ולימודים ועבודה וחוסכים כסף וכאילו בלא יודע איפה, בציבור הדתי גם כן יש איזושהי אידיאל שקודם כל שנמצא את עצמי, שוואלה עברתי את הישיבה תיכונית, את האולפנה, את השירות לאומי, את הצבא, זה, אבל עדיין לא התבססתי במי שאני בתור אני, וקודם כל שאני אוכל להיות מיושר במי שאני, אני עדיין לא מוכן לדבר הזה, אני עדיין לא מוכנה, וקיימת המון שיח סביב המוכנות הזאת. לא ציינתי לפני כן, רוב התובנות שלי שמה שקשור לציבור הדתי גם כן מגיעים מתוך המחקר של ארי אנגלברג. בעצם התרומה הגדולה, העצומה שהוא עשה במשך השנים, הייתה לערוך עשרות, יותר מ-50 רעיונות איכותניות עם רווקים ועם שדכנים ואנשים שמעורבים בחברה בנושא של הרווקות, ובעצם דלה המון מידע עם ניתוח מאוד מקצועי בנושא שהסיק המון מסקנות מאוד חשובות. אז לכן רוב המסקנות שאני אדבר עליהן כאן מגיעים מתוך המסקנות הללו, שאני חושב שהן נורא משמעותיות. עד כאן בציבור החילוני. שוב פעם לסיכום, את המושג של התאהבות ואת המושג של אוטונומיה יחד עם הרצון להגשמה עצמית. עכשיו נעבור לציבור החרדי. הציבור החרדי, כמו שציינו, שיש מפגש מאוד פורמלי, נפגשים בבית מלון, בפארק, בדברים כגון אלו, נפגשים פעמיים, 3, אולי 5 פעמים, ואחרי זה סוגרים עסק. אז בציבור הדתי, גם כן, לא באותם ממדים, אבל נפגשים לכאורה באופן פורמלי. בדרך כלל הדבר הזה לא מגיע מתוך איזושהי מועדון, מסיבה ודברים כאלו, חוץ מהיוזמות שידוכים למיניהם, אבל כעיקרון, מתי שיש איזושהי הצעה שנפגשים, אז עכשיו הולכים לאיזושהי מסעדה, בית קפה, יושבים עיניים מול העיניים, ומדברים על מה מדברים, על כל מיני דברים, כמה ילדים רוצים, איפה גדלת, מה חשבת, לאן אתה מצביע לבחירות, וכו'. אבל בעצם הפורמליות הזאת היא מאוד מאוד דומה לציבור החרדי. אין צורך לומר שאין את המגע הפיזי.
לפחות על פי רוב, כמובן שיש סקאלה הרחבה גם בציבור הדתי בעניין הזה, לא רוצה להאריך יותר מדי, אבל בגדול הממד הפיזית היא לא נוכח כמו הציבור החילוני בגדול, ועקב כך המפגש הפורמלי היא מאוד מאוד נוכח. כמו כן, יש השימוש בשדכנים, ציין שרק 20% מההצעות המוצלחות בציבור הזה באמת מגיעים מתוך שדכנים, שנקרא רוב ההצעות מגיעים באופן לא פורמלי, מהחברים, מהמשפחה, מהמעגל הראשון, שני, שלישי. בעזרת השם כל אחד מוזמן לסדנה שאנחנו נעשה דווקא כדי לעודד את הדבר הזה, שהיא לא מעודדת מספיק בחברה. ואף על פי כן שלא כמו הציבור החילוני, אכן יש את השימוש בעולם השידוכים, אבל באופן שונה, כמו שאנחנו נדבר בהמשך. כאמור שאני ואשתי אנחנו זוכים בציבור הזה לעסוק בשדכנות, ולא משעמם לנו בכלל. וזה מביא אותנו לידי המורכבויות, את המתחים, שזה מייצר בציבור הזה, בציבור הלאומי, דתי-לאומי, שקודם כל, מצד אחד יש את המודל להתאהבות, שנלקחת מעולם החילוני, ולא רק, ובעזרת השם בהמשך אנחנו נדבר על הגורמים הכלליים שתורמות לתוך תופעת הרווקות, שעל זה פתחנו את הפודקאסט הזאת, אבל בעצם הציפיות לאינטימיות והאמוציות וההתאהבות שעליהם דיברנו, הם מאוד מאוד נוכחים גם אצל הבחור בחורה הדתי, יכול להיות קצת בגרסאות שונות, עם ציורים שונים, אבל סך הכל מתפסים אותם הורמונים, את אותו דופמין, את אותו אדרנלין שעליהם מדובר, שייתכן שלא נמצא בעולם החרדי, מלכתחילה לא נמצא הציפייה הזאת של ההתאהבות במפגש הראשוני ואפילו המתקדם של הקשר לפני הנישואים. וכמו שאמרנו בפרק הקודם, הדבר הזה הוא מייצר מורכבות, שכיוון שהמפגש הדתי בדרך כלל הוא הרבה יותר פורמלי מהעולם החילוני, היא הרבה יותר דומה לציבור החרדי, וכמובן שאין את המגע הפיזי שבציבור החילוני. אנחנו ציינו פעם הקודמת שבעצם מאוד מכווינה את הממד הפיזי, הנורולוגי, ההורמונלי בתוך ההתפתחות של הקשר, ופה אינטימיות הרבה יותר קשה לייצר. אני לא פה כדי להגיד שהדבר הזה הוא בלתי נמנע, אבל בעצם יש פה פער גדול בין הציפייה לבין מה שאפשר להגשים. ייתכן. המשפט שאני אוהב לומר לבחורים שאני מדבר איתם, בעצם בציבור הזה אנחנו מחפשים לצאת לפגישות כמו חרדים, אבל להתאהב כמו חילונים. צריך להתבונן על המשפט הזה, כל מי שאני פגשתי די הסכים עם זה, גם אם זה היה נוקב, אבל צריך לקחת את הדבר הזה בחשבון, ובעצם זה פה מייצר מתח שהיא מאוד מאוד לא פשוטה. אני אציין באופן פרקטי עכשיו, הרבה פעמים מה שאני בא להגיד לבחורים וגם כן לבחורות, אל תלכו לבתי קפה, אל תלכו לדברים לסטנדרטים. אם אתם רוצים עכשיו שיהיה את ההתלהבות, את הקשר הזה שיווצר, ובעזרת השם אנחנו נדבר מה זה אומר קשר ומה זה אומר לפתח את הממד האמוציונלי בדבר הזה, אז אל תלכו לדבר המאוד מאוד מסגרתי שבתוך 4 קירות. תעשו איזושהי טיול, לכו תתנדבו באיזושהי גמח,
לעשות משהו תלכו לבאולינג, כמובן שזה דבר שמאוד מאוד מתאים לעשות יחד עם מישהו, עם מישהי. יש המון רעיונות, ומי שמחפש לדעת מוזמנת לפנות אליי. אבל כמובן זה בעניין הזה. מאידך, כמובן שגם כן אפשר להוריד את הרף של מה שצפוי להתרחש בתוך הפגישות, ועל זה מספיק לדבר רק על זה, שכמובן העולם החרדי כנראה מצליח להתחתן, וגם להקים בתים שמחים ומאושרים, וכנראה שאותו ציפייה לאינטימיות היא לא דבר שבדווקא, כנראה שגם כן בעולם החרדי מצליחים לעשות את זה, אז אולי זה משהו שאנחנו צריכים להפיק לעצמנו. זה בנקודה הזאת. בקטע של ההגשמה עצמית, אז כמובן שגם הדבר הזה הוא מאוד מאוד נוכח בציבור שלנו, שלא כמו בעולם החרדי, שמיד אחרי שמסיימים את הישיבה קטנה, את הסמינר, כבר מתחילים עם הצעות ושידוכים וכאלה. אתה מגיע אחרי הצבא, אתה מגיע אחרי ההסדר, אתה מגיע אחרי לא יודע איזושהי שלב, ואתה כבר מתחיל לדבר ולחשוב באופן בוגר יותר, שאיך אני רואה את עצמי ומוצא את עצמי. אז המושג של ההגשמה עצמית וגילוי עצמי הרבה יותר נוכח, והרצון באמת להגשים את הדבר הזה באופן כזאת או אחרת, וזה הולך בניגוד לערכים שבו אנחנו גדלנו, שבו אנחנו רואים בתור אידיאל שכאן ועכשיו אני צריך להתחתן. אז איך בדיוק אני מגשר את הפער הזה? אז אפשרות אחת זה להתחתן בכל מקרה ונגשים את החלומות לאחר מכן. אוקיי, זה תפיסה אחת. אולי שאנחנו נגדיר שהחלומות שלנו זה עצם הנישואין, ונוכל לסגור את העסק ככה. זה גם אופציה. אפשר גם ללכת על האופציה שלא מעט תלמידי חכמים מציינים אותה, שזה בסדר להתחתן מאוחר יותר. בוא נהיה מוקדים, בוא נראה בדיוק מה זה אומר להגשים את עצמי, בוא נראה מה זה אומר לזהות את עצמי, ונוכל לקדם את ההליכים, ואת המתח הזה אפשר לגשר. הדבר הנוסף שהזכרנו במיוחד אצל העולם החרדי, שקיים את השימוש בשדכנים, ולא רק שדכנים, בעצם כל המערך הכולל שתומך ברווקים ורווקות, החברה שמאוד תומכת בשידוכים שעכשיו התקדמו באופן יעיל ובאופן ענייני בציבור הדתי. הדבר הזה מאוד חסר. לכן שאנשים הולכים לשדכנים, אבל לא מנצלים אותם. ובאמת הדבר הזה יש לו הרבה פחות משמעות בחיים ובקשר של בחורה הדתי. כמובן שהחברה שמסביב, מצד ההורים הרבה פחות מעורבים. יכול להיות שמכל מיני סיבות פחות מתייעצים על ההורים, פחות רואים אותם בתור סמכות שיכול לעזור לנו, במיוחד בעולם של הישיבות, שהרבה פעמים יש איזושהי פער בתפיסות של בחורה מול ההורים, ולא רואים אותם בתור מי שמבין את המקום שממנו מגיעים, או יכול להיות להפך שאולי פחות עושים, וכאלה. והדבר הזה מייצר איזושהי בדידות בחוויה הזאת של השידוכים, של ההיכרויות, וייתכן שאפילו בתוך העולם של החברים שהדבר הזה מייצר בדידות, והדרבה דווקא יכול להיות אצל אותם חברים שהם רווקים ורווקות עוד יותר מספקים את האירוע, וכולם נותנים את העצות באמת עם כוונות טובות, אבל בסופו של דבר זה מגיע לתוך מקומות שהם לא הכי יעילים. אני אומר את זה מתוך הניסיון מר בתור שדכנים. פגשנו את הדבר הזה. ואם אנחנו מדברים על שדכנים, אז אמנם אני ואשתי אנחנו עוסקים בשדכנות באופן פורמלי, זה העבודה שלנו, לא כל דבר ועניין, אבל חשוב לנו לציין שרוב השדכנים בציבור הזה הם שדכנים שזה לא העבודה שלהם, הם אנשים, פשוט אנשים צדיקים וישרים. אני לא הצדיק פה, זה האנשים שתורמים במובן הזה. הרבה פעמים זה האברכית שבה
בישיבה, במדרשה וכאלה, ומריצים הצעות וכל היום חושבים על האנשים האלה בלי תמורה ובלי כלום. זה הגבאי שבבית כנסת, זאת הרבנית שבקהילה, וכל היום עושים את ההצעות ואת השידוכים האלה, ועושים המון מאמץ. הדבר הזה מאוד מאוד מושקע, אבל הדבר הזה היא ללא תגמול, וציינו שבציבור החרדי זה ממש לא ככה, שכל הציבור בעצם מגויס למפעל השידוכים וההיכרויות, אבל מובן מאליו שכל אחד שהוא עושה שידוך מוצלח, עכשיו יכול להיות שהוא יקבל $5,000 מכל צד, ונוצר פה תמריץ מובהק שהדבר הזה הוא יצליח. והציבור שלנו, המושג של השדכנות בתור תופעה חברתית הרבה פחות נוחה, ומתי שהשדכנים הצדיקים האלה הם כל כך משקיעים בדבר הזה, קודם כל הם נתקלים בהמון מהמורכבויות שדיברנו לפני כן, על הפערים של הציפיות לבין מה שמתרחש בפועל, וכל השידוכים נופלים ושום דבר לא יוצא, שהחבר'ה מציעים להם ובעצם עדיין מחפשים את עצמם בצדק, וכל מיני מורכבויות כאלה ואחרות. נוצר מצב ששדכנים בנוסף לזה שהם מאוד מתוסכלים מהמציאות, אז הם גם לא מקבלים תגמול על כל הנושא. אז באופן מובן, שדכנים כבר לא קיימים, הם פחות נוכחים ברקע, פחות נוכחים בשטח. כמובן שיהיו הרבה אנשים שיתרמו בדבר הזה, תמיד רצון טוב היא קיימת, אבל אנחנו נמצאים במערכת שהיא מאוד שחוקה, ובלי דלק כדי לקדם אותו קדימה, וכמובן שלא יודעים מה לעשות עם האתגרים הייחודיים שיש דווקא בציבור הזה. אני אציין שאני מכיר לא מעט שדכנים שמהתקופה שבו אני ואשתי אנחנו התחתנו לפני יותר מ10 שנים, שאנשים מאוד ותיקים ומאוד מוצלחים בעולם של השידוכים, אבל פשוט יצאו מזה בדיוק כמו אותם סיבות, שהבינו שהעולם של השדכנות בציבור הזה הרבה יותר מורכב והרבה יותר קשה, וכמובן שאם אתה מתכוון לעשות את הדבר הזה בהתנדבות, אז יש גבול לכוחות לדבר הזה. אני אציין שהרבה מהשדכנים שמגיעים דרך המסגרות הייעודיים בתוך הישיבות והמדרשות, הרבה פעמים מתקבלים איזושהי מלגה, אולי 1,000 שקל בחודש, אני סתם זורק, אבל בפועל הם עובדים על הדבר הזה 24/7, שתו כמשמעו, ויושבים מדברים כל אחד ואחד. גם מציין שזו יוזמה שקידם הרב אליהו לפני מותו, לפני לא מעט שנים. באמת הדבר הזה יושם בלא מעט מסגרות, לא מספיק מסגרות, אבל בכל מקרה האנשים שנמצאים בתוך המסגרות האלה הם עובדים מאוד מאוד קשה, ובאמת מוסרים נפש, ולדעתי אפילו מצליחים יותר מהשדכנים הפורמליים, אבל עושים את הדבר הזה מעט מאוד תמורה, וכמובן שהדבר הזה נופל, והרבה מהחבר'ה האלה על אף שהצליחו ועשו את הדברים הטובים הללו, הרבה פעמים לא ממשיכים לפחות לטווח ארוך אחרי תקופתם באותו מסגרת, והדבר הזה הוא נורא חבל. לפני כמה שנים בודדות יש ארגון מדהים שבאמת הקדישה את עצמה לעסוק בנושא של שדכנות בקהילה, לעודד את ההצעות התרחבו בתוך הציבור הדתי-לאומי, באים בטוב, עושים המון סדנאות, הכשרות, ליווי ודברים באמת נפלאים, דווקא לשדכנים כדי שיוכלו לקדם את הדבר הזה, ובגלל שהם כל כך רציניים, הם עשו סקר סוציולוגי לכל דבר ועניין. אז השתמשתי בחומרים שלהם לא מעט בעבודות שאני עשיתי, ואכן הם מצאו 57% מהאוכלוסייה בציבור הדתי מדווחים שהם לא מקבלים מספיק הצעות בכלל. זה בכלל האוכלוסייה הדתי-לאומי. בחבר'ה שמבוגרים יותר
ואגב, אנחנו מדברים רק על בין גילאים 35 עד גיל 40, 77%. מדברים על זה שהם לא מקבלים מספיק. אבל לפי הדבר הזה, 15% הרווקים דיווחו שלא יצאו לדייטים בשנה האחרונה. זה אומר שבציבור בכלל חסר הצעות. זה חתיכת אירוע, והדבר הזה הוא צריך מענה. אגב, 78% מנשים גם כן, הן דיווחות שהן לא מקבלות את ההצעות. הדבר הזה נובע בגלל שנותנים הצעות קודם כל לבנים. אני אישית חושב שהדבר הזה הוא נכון, והרבה פעמים הבנים הם מסרבים מהסיבות שלהם, אבל זה אומר שיכול להיות שיש, כמובן שצריך רעיון גם של הבן והבת, אבל הרעיונות האלה, ההצעות האלה לא מגיעות מלכתחילה, ולכן הן חוות את הקושי הזה באופן ייחודי. גם כן בסקר שנעשה בחוץ לארץ, במשבר השידוכים, בשידוך קרייסיס, שנמצאת בחול, אז גם כן זה אחד הדיווחים המאוד מאוד בולטים אצל הנשים, אצל הבנות שמרגישות שהן מופלות ולא מקבלות מספיק הצעות. ולכן הדבר הזה הוא מייצר מתח מאוד מאוד לא נעים. אז אני אציין עוד בסיכום כמה מהאתגרים הייחודיים שנמצאים בציבור הדתי-לאומי, הפער בין הציפיות לבין מה שאפשר להגשים, המתח בין ההגשמה העצמית לרצון שכאן ועכשיו להתחתן, שבניגוד לציבור החילוני, לא מחפשים עכשיו להתחתן אם אתה לא הגשמת את עצמך. דיברנו על המעורבות של הקהילה בכלל, ושטחנים בפרט, והמקום של שטחנים שלא מנוצלים ולא מתוגמלים. לא מדבר על עצמי, אני מדבר גם על השטחנים הלא פורמליים שיהיו מתוגמלים. והעובדה שחסר הצעות מלכתחילה. הדבר הזה הוא באמת מייצר תמונת מצב ייחודי אצל הציבור הדתי, ואפשר לקרוא לזה משבר, או אפשר שלא לקרוא לזה ככה, אבל בין כה ובין כה זה אירוע. זה דבר שהיא צריכה התייחסות. לדעתי הענייה, אנחנו לא נשנה את המציאות שאנשים יחפשו את האינטימיות הזאת, ויחפשו את האוטונומיה הזאת, ויחפשו את ההגשמה העצמית, ועל זה אנחנו נדבר בעזרת השם פעם הבא. הדבר הזה זה משהו שהרבה יותר רחב מציבור כזאת או אחרת, אפילו הציבור שמי שנמצא בארץ, יכול להיות שאנחנו תמצית של כל העולם, ולכן אנחנו מרגישים את הדבר הזה באופן הרבה יותר חריף ובאופן מובהק. אבל אכן אנחנו צריכים להתייחס לדבר הזה באופן ייחודי, ואנחנו מתפללים להצלחת הדבר הזה, להצלחת ההצעות והשידוכים, ובעזרת השם החתונות של כל האחד והאחת בציבור הזה, ובכל הציבורים, בכל עם ישראל באשר הם. בעזרת השם שיהיה לנו סייעתא דשמיא בדבר הזה. מי שמעוניין להצטרף למאגר שידוכים שלנו, מי שמעוניין להתייעץ, סדנאות, בקרוב בעזרת השם יהיה לנו סדנה דווקא בנושא של שטחנות בקהילה, כמו שמוזכר, הרצאות ולאימון. כמובן ששידוכים, הצעות, זה דבר שיחסית קל למצוא, לא שהדבר הזה הוא פשוט, אבל קל באמת למצוא הצעות שהן רלוונטיות, אבל הרבה פעמים חסר את הממד של האיך, ולכן אנחנו מציעים את עצמנו בתור מאמנים כדי לקדם את הקשר, כדי למצוא קשר באופן מדויק ונכון, וברוך השם אנחנו ראינו שהדבר הזה עזר לא מעט בחורים ובחורות שאנחנו מגיעים למפגש איתם, אנחנו זמינים לדבר הזה גם כן. אז המספר שלי שאפשר ליצור קשר 055-986-0567, אנחנו זמינים גם כן במייל כאן בונים kanbonim321gmail.com. מוזמנים גם כן לבקר אותנו באתר כאן בונים.co.il. אשמח לפגוש אתכם שוב. כאן בונים.